עושה את החישובים? לא, אבל גם חשוב לי להרגיש אתם. אה? אוקיי. זה לא, זה פשוט... לא הבנתי, למה אתה... כן. למה אתה אתה? המטרה היא שאני ארגיש טוב. אוקיי. כן. והאמצעים זה שגם הם ירגישו טוב. למה לך עושה טוב שלהם טוב? כי אם הם טוב להם... אז טוב לך. למה כשטוב להם טוב לך? אתם בדיוק מה שאני מנסה להבין. מה, איך שנולדת, ישר אמרת, אוקיי, איך אני יכול לעשות טוב למישהו אם לא רע לי? לא, אם אני מרגיש שהוא... יש פה בחור טוב דרך, מי שרוצה, הוא עושה לו טוב בכם, עושה טוב לאחרים. אפשר לזמן אותך לעבודות, פעולות, משימות. אבל בסדר, אבל... לא, אנחנו נבדוק את זה ממחר. יש משימות לביצוע. אוקיי, אתה מבין שזה חייב להיות הדדים, כאילו. למה? אבל אם טוב ושטוב לאחרים, תצא להם טוב בלי תנאים. מה, אתה מתנה תנאים? זאת אומרת, לא חשוב שיהיה להם טוב, חשוב שאתה תקבל מזה את הטוב שלך. לא. אפשר... כן. זה לא... אני לא מוכן, כאילו, אני מוכן... לא מוכן. אני מוכן שזה יהיה הדדי ברמה של... לא מוכן. אני מוכן שזה יהיה הדדי ברמה של 50... מה אתה שחק סתם? למה אתה חושב שזה סתם? זה לא מוכן. זה משעשע אותו, לא? הנה, רגע, הוא צחק. מה מפריע לך שהוא צוחק? הרי אמרת שטוב לך לעשות אנשים טוב. הרי הצלחת לגרום לו לצחוק. לא, למה אתה צוחק סתם? אני צוחק סתם. עד רבה, הצלחת לעשות לו טוב, תהיה שמח, תגיד לו כן, תצחק, טוב לי שטוב לך. אז אני אומר, אתה לא הכי חשוב לך שאין לו טוב. לא, כזה יש צחוק דיבילי. אולי זה ספציפי. בעיניך, אבל זה עושה לו טוב הצחוק. עושה לו טוב? כן. אז מה אכפת לך שטוב לו? מה מפריע לך שטוב לו? טוב, אז מה באתי להגיד שזה חייב להיות הדדי? מה באתי להגיד באמת? זה חייב להיות הדדי. למה? כי אם הוא צוחק על חשבון מישהו אחר, זה לא הדדי. רגע, תקשיב, הדדי זה משהו אחר. הדדי זה 50-50, הדדי זה משהו אחר. לא 60-40, לא 60. בדיוק, כאילו... 50-50 בדיוק, כן. בדיוק, זאת אומרת, אם מישהו עזר לך... אוקיי, שנייה. זאת אומרת, אם מישהו נגיד עזר לך, נגיד לך פאנצ'ר, עזר לך, נגיד, להחליף צמיג, אתה אומר, צריך להיות הדדי, אתה עכשיו נוסע אליו הביתה, אמרו לו, אני אתאמץ עבורך את אותו מאמץ. באמת? פשוט, כן. אוקיי, עכשיו למה? זאת באמת האמת, זאת באמת האמת. כן, כן, למה לא? אני לא מבין למה לא. יש לך עוד עיסוקים. כן, אבל זה... טוב, בוא נחשוב. הוא עזר לך להחליף צמיג באמצע הלילה? גיד. למה אמרת לו תודה? למה הלכת לעזור לו? הוא כבר החליף את הצמיג, מה האינטרס שלך לעזור לו עכשיו? שזה הדדי. למה חשוב לך שזה הדדי? כי אני מאמין שככה עובד העולם, כי אם אני... ככה עובד העולם? אתה אומר, אתה בכלל דואג לאיך עובד העולם. אתה לא רוצה להחליף את העולם. אני מבין שככה עובד העולם. מה? כי אם אני... כן. כי אם אני לא מחזיק טובה למישהו, לא, או למישהו אחר, אז זה יהיה עניין של חוסר... אם בן אדם לא יביא תודה למישהו, והוא יחזיר למישהו אחר, אז אף אחד לא יעזור לאף אחד. אז זאת אומרת שאתה אומר תודה, בשביל שבסוף יעזרו לך בפעם הבאה שתבקש עזרה. גם? כן. למה גם? יש עוד סיבה. כן. זאת אומרת שלא אכפת לך מהבן אדם, אתה פשוט אומר, איך אני יכול להיות בטוח שפעם בו יעזור לי עוד פעם? או מישהו אחר יעזור לי. אז זאת אומרת, בוא נגיד לו תודה, ואז יהיה לו טוב, ואז פעם הבאה הוא גם הוא להגיד למישהו תודה. כי נעשה אינטרס משותף כזה. כן. אז למה אתה בעצם אומר תודה? ש... אז זאת אומרת, הוא לא מעניין אותך בכלל. מה שאמרתי מההתחלה, שזה ידדי. אז זאת אומרת שהוא לא מעניין אותך, מה שמעניין אותך זה שיעזרו לך בפעם הבאה. כן. ואם היית יודע, נגיד שמחר אתה מת, אתה לא צריך יותר לזמן אף אחד. עדיין היית אומר תודה. כן. למה? כי באותו רגע אני מרגיש טוב. למה? אין, אתה יודע, אתה עוד דקה יורים בך. כן. אבל הוא הביא לך כוס מים לפני המוות. אתה אומר לו תודה? כן. אבל אתה יודע, זה עוד דקה אתה מת, הוא לא יכול לעזור לך יותר, זהו, מת. אני לא אחזור אליך.
אני אגיד לו תודה. יש מושג שנקרא חסד של אמת. אתה יודע מה זה חסד של אמת? שאתה הולך ללוואה של מישהו, הוא בטוח להגיד לך תודה. ממנו שום דבר לא יצא בטוח. אוקיי, אז למה אתה אומר תודה? תסביר אותו. כי אני רוצה לקבל... כי אני רוצה ש... אוקיי. מהרגע שם אני מרגיש, באותו רגע אני מרגיש גם טוב. אני הבנתי, רק לא הבנתי עוד למה. כי הבנתי... כי גם, כי הוא... אני יודע שהוא מרגיש טוב מזה שאמרתי לו תודה, אז... כן, אבל למה עשה לך טוב שעשה לו טוב? עוד לא קיבלתי תשובה. אתה ראית איך שואלים שאלה ויושבים על הבן אדם? לא, עניתי על השאלה. עוד לא הבנתי, מה הייתה התשובה? שתי תשובות, כי באותו רגע אני מרגיש טוב. כן, למה באותו רגע אתה מרגיש טוב? כי באותו רגע... תגיד כי זה עושה לי טוב. לא, כי באותו רגע שאם הוא מרגיש טוב, אז אני מרגיש גם טוב. למה זה עושה לך טוב שהוא מרגיש טוב? אתה יודע, אתה לא יודע, זה פשוט. אתה משחק אותה, כן, זה פשוט, זה פשוט, לא אומר את השאלה בכלל, זה כל כך פשוט, אני כבר אתן לך שתי תשובות, עוד למה את התשובה, אתה בסוף מה שאתה לא יודע. אוקיי, כי אם זה עושה לו טוב, אני מזדהה עם הטוב שלו. אני מזדהה עם הטוב שלו. כי טוב לך שטוב לו. כן. אז למה שלא תיתן לו עוד כסף? לא, כי זה חייב להיות הדדי. למה? כי זה... אם טוב, אם אתה אומר, תראה, נגיד שיש לך ילד. ואתה נותן לו מתנה. אתה אומר, לא, רגע, שנייה, לא, בוא תהיה, לא, שנייה. יש חייל, אתה נותן לו מתנה, נכון? אתה רואה אותו שמח, אתה שמח שהוא שמח, נכון? כן. יפה. אבל אתה אומר, אני לא אתן לו מתנה רק אם הוא עבד קודם. אתה אומר, לא, שלא יעבוד. טוב לי שטוב לו, נכון? נכון. ואם הילד הזה אומר, לא, אני רוצה בתמורה לתת לך משהו, אתה אומר לו, לא, אני טוב לי שטוב לך, וזה עושה לי טוב לראות אותך נהנה. אל תיתן לי שום דבר בתמורה, לא צריך עד לי. טוב לי שטוב לך, נכון? לא? לא. טוב, כי עוד אין לך ילדים. כי אם זה עושה לא טוב להביא לי משהו, אז זה גם טוב. לא, סבבה, אבל אם הוא אומר, אני אעשה לך, סבבה, אבל אם הוא אומר, לא, אני רוצה לעשות משהו בתמורה למה שנתת לי. במובן שזה כאילו מרגיש שהוא חייב לך. אתה אומר, לא, אתה לא חייב לי כלום, טוב לי שנתת לך. אם הוא מרגיש טוב עם זה שהוא מגביר לי, אז זה גם טוב. ולא רע לך, אוקיי, אבל אתה מרגיש שאתה רוצה שהוא ייתן לך משהו בתמורה, או שעצם אתה נגיד יוצא עם מישהי ואתה קונה לה מתנה. אתה אומר, רגע, אני עכשיו חייב, טוב לך שטוב לה, אם אתה אוהב אותה. נכון? אז אתה לא אומר, לא, אבל זה חייב להיות הדדי. נכון או לא? אמת או לא אמת? כן, אז אתה לא, זה חייב להיות הדדי. לא, כי אם אתה אומר שאתה נהנה מעצם זה, שאתה מדמה את עצמך, שאתה רואה מישהו אחר נהנה, עושה לך טוב שהוא נהנה, קודם כל זה לא אמת. כי אז אתה לא צריך שזה יהיה הדדי. לא, זה חייב להיות הדדי בתמורה. למה? רק שזה הדדי אתה מזדהה איתו. למה? כן. למה? כי אם הוא לא מנומס, אז אני גם לא מנומס אליו. טוב לך כשטוב לאחרים? כן. אז מה אכפת לך אם זה הדדי או לא? למה זה צריך להיות... כי אם הוא לא מעריך את הטוב הזה, אז... כי אם אני אגיד לו תודה... מישהו עכשיו לא... עזר לך. כן. למה אתה אמרת לו תודה? סע לשלום, למה צריך להגיד לו תודה? נסעת ברכב, אתה אומר לרכב תודה? לא. למה לא? כי זה לא הדדי. לא הדדי? לא, אוקיי, לא. אתה מנצל אותו. לא, זה בסדר, זה לא הדדי כי אתה מנצל אותו. לא, זה לא אותו דבר. פתחת את הברז, שתית מים, נכון? אמרת לברז תודה, הביא לך מים מהבאר. לא. איך, מה, אתה מנצל אותו משהו? כי אני לא חושב שאני אעשה טוב לברז. למה אתה חושב שלפעמים ברז מתקלקל? נשבר לו. לא אמרו לו תודה פעם ראשונה, לא אמרו לו תודה הרבה פעמים. יאללה, חלס, לא רוצה יותר. הוא כאילו אומר, טוב, התקלקלתי. אז ברמה שאני מבין מישהו שעושה לו טוב, רק אם אני מבין שזה עושה לו טוב, אז אני אומר לו טוב. מה? רק אם אני מבין שזה עושה לו טוב. רק אם אני חווה שזה עושה לו טוב, אז אני אומר לו טוב. למה?
כן, חובש טוב לו. אז מה בעצם, למה אתה אומר תודה? בשביל לעשות לאחרים טוב? בשביל, אם אני חובש, זה עושה לו טוב. אוקיי, אוקיי, כי אתה, כי מה זה נותן לך בסוף? שטוב לך ש... טוב לי שביתי לו חוויה של טוב. כן, אוקיי, אז למה שלא תביא לו עוד 100 שקל תוספת? לא, אני מאמין ב... אם אתה מאמין בזה, אני לא יכול להילחם בזה, אתה יודע. אני מאמין שאם זה, אם יש לי את הדברים הבסיסיים שאני צריך, אז מעבר לזה, אז אין לי בעיה להביא לאחרים. באמת? כן. זאת אומרת שאף פעם לא תהיה עשיר. תמיד יש לך את הבסיס, אתה כל השאר מחלק. כן. זאת אומרת שאם יש לך מה לאכול ולשתות, אתה לא חוסך את המאה שקל. אם יש לי לאכול לשתות, איפה לגור, אוקיי. זאת אומרת, אף פעם אי אפשר למצוא אותך עם כסף, כי אתה אומר, אוקיי, לאכול לשתות אחת, כאילו, אם אחרי שאכלת ארוחת צהריים ושתית, כן, ויש לי איפה לגור. יש לך איפה לגור? כן. זאת אומרת, אין מצב שמוציא 100 שקל עליך. כאילו, איך שסיימת לאכול ארוחת בוקר, אם יש לך איפה לגור, אתה לוקח את כל הכסף, ודאי שלא יש לך כסף בכיסים, ושם מחלק. לא, 100 שקל, אבל לא יותר, נגיד... למה לשים 100 שקל? כמה מיליונים? לא נגיד, סכומים גדולים. 100 שקל זה משהו שאני יכול להצטרך אותו. יכול להצטרך אותו? לא כסף גדול. גם מיליונים אולי תצטרך. אולי תהיה חולה באיזה מחלה ואתה צריך מיליונים לתרופות. לא, לא הבנתי. מה ההבדל בין 100 שקל למיליון? למה מיליון אתה צריך פחות מ-100 שקל? 100 שקל אני יכול להצטרך? אולי נתקעתי בדרך ואני אצטרך... ואולי פתאום תהיה חולה באיזה מחלה ואתה צריך מיליון שקל לתרופות. אתה מוכן? על זה להתפשר? זה סכנת חיים. לא, אני מוכן להתפשר. מה, אתה מוכן למות? כן. אתה מוכן למות למען אחרים? כן. אתה אומר, את כל הכסף שאני אתן לאחרים, אני מוכן למות למענם? כן. אז למה לחסוך את 100 שקל? כן, אני צריך בשביל... אבל כבר אכלת, אבל כבר אכלת. לא, אבל אני צריך לאכול גם מחר. אוקיי, אבל אתה אמרת, ואם לא תאכל מחר, אז מה יקרה? נו, אז מה? אמרת שאתה מוכן למות במחלה? לא, אבל בגדול... מה זה משנה אם תמות במחלה או תמות מרעב? לא, זה לא מצחה. מה זה משנה אם תמות במחלה או מרעב? לא, כי אם אני אמות מחר, אני לא יכול לתת לאחרים מחרתיים. מה? אתה בכלל חוסך כסף כדי שתוכל לעזור לאחרים. הבנתי, אז... לא, שימו להם, הוא חוסך כסף כדי שאוכל לחיות כדי לעזור לאחרים. כאילו גם אתה אוכל בשביל לעזור לאחרים. אני מאמין בהדדיות, כן. אני מסכים, אני מסכים. אוקיי, אז אני אומר, אז גם את המיליונים תחסוך, למה? כי אם לך מיליונים, אולי תוכל לחיות עוד יותר ותוכל לעזור עוד יותר. נכון. כן, אבל בסוף אני צריך להתפשר על זה. כאילו, אבל אני אצטרך לעשות את זה. אני ארגיש טוב רק כשאני אתן אותם. מה? כשאני אתן אותם, כשאני אעזור למישהו. אוקיי, אז תיתן לבן אדם את 100 שקל. לא, אבל אני צריך ל... אמרתי, בתנאי שזה... בתנאי שאני חייל ביומיום. שזה לא מפריע לקיום היומיומי שלי. מה, איך אתה יודע אם זה קיום היומיומי או לא? כי 100 שקל זה קיום היומיומי. למה? אם אכלת, אם כבר סיימת לאכול היום, מה אתה סובר? אני צריך לדאוג שאני אוכל למחר. יש לך אפילו, אוקיי, ואם יש לך אוכל למחר? על 200 שקל עד גג של 100 שקל. 200 שקל אתה כבר לא מחזיק, אין מצב. אוכל לחודש, סבבה. עברנו לחודש, קודם זה היה להיום, רק אחרי מחר, עכשיו לחודש. אם אני מקבל חודש פעם ב... כמה אוכל לחודש? 2,000 שקל? 1,000 שקל? כמה זה אוכל לחודש? 1,000 שקל? נגיד. אוקיי, זאת אומרת, אין מצב ל-1,100 למצוא אצלך. לא, אבל... למה? 1,000 שקל יש לך כסף לאוכל לחודש, מה? אני חושב 1,000 לחודש, בסדר? טוב, יאללה. איתך זה גדול. לא, אבל זה משהו... 100 שקל לגן ל-1,000. פתאום, פתאום כבר גדלת, ולמה דווקא חודש? למה לא שנתיים? מקבלים משכורת פעם בחודש. אבל למה אתה צריך לשמור לחודש? למה שלא תדאג לעתיד שלך? כמה אתה עוצר? כי אני מקבל את הטוב של עצמי מנתינה לאחרים. אז למה שלא תיתן יותר? אז למה רק, אז למה? אז למה? רגע, סליחה. אתה עכשיו, אתה טוען שאתה אומר תודה לאנשים, כי עושה לך טוב לעזור לכם, נכון? אז לך אתה בהתנדבות, כאילו קום בבוקר, לך לרחוב, צריך לעזור לאנשים. סבבה, אם יש לי את הדברים המציאות... למה אתה אומר תודה רק לאנשים שעזרו לך קודם? אז אתה עושה טוב, בלי קשר למי שעזר לך קודם. אני אומר תודה לאנשים שמעריכים את התודה. למה? שזה עושה להם טוב, שאמרתי להם תודה. כל בן אדם עושה לו טוב. אז יפה, זה לא בגלל שהם עזרו לך קודם.
אם זה עושה לא טוב, אני מנסה. אז לך ברחוב בבוקר, לאנשים. תעזור אנשים, לך לחנות ירקות, כל מי שצריך, תעזור לו, תסחב לו הבית את הזכיות. שאני תודה. לא, אתה עושה את זה? לא, אבל כנראה אני צריך לדאוג, כן. למה לא? אתה איך שאתה קם בבוקר, אתה אשר עוד יוצא החוצה, לרחוב שמי צריך עזרה, אני פנוי. אני לא עושה את זה. אז למה אתה לא עושה את זה? מה, אני לא עושה לך טוב? אז אתה עושה את זה, אתה מי מחר אתה עושה את זה? לא. למה לא? כן. אה? מה, אתה מעדיף לישון בבוקר? לא יותר טוב לעזור אנשים? לא, אוקיי, בסדר. למה אתה אומר תודה רק לאנשים שעזרו לך קודם? אם עושה לך טוב מעצם הנתינה, תעזור לכולם. למה רק לאנשים שעזרו לך קודם? לא, לא, לא לאנשים, אוקיי. למה, מה האגואיסטיות הזאת? לא, אם הוא עזר לי, אני אעזור לו. אם לא, אני אתעלם. ואם הוא עזר לי קצת, אני אעזור לו קצת. סליחה, אם טוב לך לעשות טוב לאנשים, תעזור לכולם. למה... איך יודעים על בן אדם אם הוא בן אדם טוב או לא? אם הוא עושה טוב, לאלה שעושים לו רע. אבל אם הוא עושה טוב רק לאלה שעושים לו טוב, אז הוא לא בהכרח בן אדם טוב. אדרבה, אם אתה נהנה מעצם הנתינה, אז תעזור לכולם. אוקיי, אני נהנה מעצם... תפרסם עכשיו בפייסבוק, אני מתנדב 24 שעות מיומך. מי שצריך משהו, אני עוזר לו. זה מה שעושה לי טוב בחיים. אני אעשה... זה בעיקר מה שעושה לי טוב, מה... לא, אני רק הבנתי למה עושה לך טוב לעזור רק לאנשים שעשו לך טוב קודם. לא, זה עושה לי טוב לעשות טוב לאנשים שצריכים עזרה. לאנשים שצריכים עזרה. בלי קשר לזה שהם עזרו לך קודם. לא, בלי קשר. אוקיי, אז מה שזה אומר, שאתה קם בבוקר, שואל מי צריך עזרה ומתחיל לעזור. אני לא עושה את זה. למה לא? למה רק לאלה שעזרו לך? אם הסיבה שאתה אומר תודה זה כדי לעזור לאנשים. כי טוב לך שטוב להם, אז למה דווקא אלה שדאגו לאינטרס שלך, אתה לא יודע אינטרס להם? מה, יש פה עוד אינטרסנטות, יש פה איזו מזימה כלשהי, זה לא, אני צריך לקרוא את התמים, לא, אני עוזר לאנשים, אני בכלל אומר תודה, אם זה טוב, עושה לי טוב, שעושה להם טוב. כן. אז למה דווקא לאלה שעזרו לך? מה אני אגיד תודה לאנשים שסתם ברחוב עובר, אני אגיד תודה. לא, קודם כל כן. תמצא על מה, תמצא על מה. אם אני רואה שמי שצריך עזרה, אני אעזור לך. אבל למה לא מחפש אותם אלה כתחילה? כן, יש לי דברים אישיים שאני עושה. אתה כאילו אומר כזה דבר. אתה בעצם עושה את המשימות האישיות שלך, איך שאתה מסיים את המשימות האישיות, אתה ישר רוצה מהבית, אומר, אוקיי, מי צריך עזרה, אני פנוי, אני רוצה לעזור, זה עושה לי טוב לעזור לאחרים. אם אני נתקל בדרך במישהו, אני עזור. אם אתה נתקל, אבל למה לא מחפש אותו? אם זה עושה לך טוב, תחפש אותו. שלי בלי... בלי לעזור לאחרים. כאילו שהוא לא יותר... למה? מה, לעזור לאחרים לא עושה לך טוב? גם עושה לי טוב. נו, אז תחפש את הטוב הזה. יש לי שאלה, מהות השאלה היא למה אתה מעדיף לעשות טוב לאנשים שעושים לך טוב? למה שלא תעשה טוב לכולם באופן שווה? אני אשאל לך שאלה, האם אתה עושה יותר טוב לאנשים שעשו לך טוב קודם? האם אתה עושה יותר טוב לאנשים שעשו לך טוב קודם? האם יש לך העדפה לעשות טוב לאנשים שעשו לך טוב? אני אגיד, יש לי העדפה לעזור לאנשים. את שחק אותה תמים, אתה עושה טוב לאנשים. אוקיי, אני אגיד, לא משחק אותה תמים. או שאתה מבחינתך עוזר לכולם באופן שווה? לא, יש לי העדפה לעשות טוב לאנשים טובים. שמי יחליט אם טובים או רעים, אתה? כן. לפי מה? לפי מי שעזר לך. לא. אז לפי מה? נגיד שיש לך 1,000 שקל אחרונים, הבאים 10 אנשים. אחד מהם פעם עזר לך, וכל השאר לא עזרו לך. למי אתה נותן את הכסף? או שזה לא שיקול. אתה אומר, לא, זה לא אכפת לי שהוא פעם עזר לי, אני אתן את הכסף לזה שבא ראשון. מה? לבן אדם שנראה לי שכי טוב. באמת, מה אם הוא שעשר לך פעם? מה אם הוא שכשהיית צריך, עזר לך, והיה שם למענך? אם הוא לא צריך את זה, אז לא. אם כולם צריכים באותו מידה, אתה תעדיף את הוא שעזר לך פעם? כולם צריכים את הכסף באותו מידה. כן. כולם באותו מידה, בדיוק צריכים את הכסף, בדיוק באותו מידה. אני מחלק את זה באותו מידה. מה? אני מחלק את זה באותו מידה. לא, אתה יכול לתת רק לאחד מהם. יש לך 100 שקל אחרון, כולם צריכים בדיוק 100 שקל. אז לפי... האם אתה תיקח, אי, יש לי שאלה, אחד מהם לובש את כובע צהוב, אתה תעדיף אותו בגלל שהוא לובש כובע צהוב, אתה תיתן לו דווקא? לא, אני לא יודע, אני אחליט באותו רגע. לפי מה? לפי... מה שתרצה. לפי מה תרצה? לפי
לפי... הרצון שלך. לא, לפי מה שראה לך נכון. מה ראה לך נכון? מה שאתה עדיף. מה אתה עדיף? אנחנו בודקים עכשיו. עוד פעם תקשיב, אם עכשיו באים 10 אנשים, אומרים לך צריך להוציא 10 אנשים להורג. כן. 100 שקל, יש לך 100 שקל אחרונים, 100 שקל אחרונים, וכל 100 שקל אתה יכול להוציא בן אדם אחד, להציל בן אדם אחד. עכשיו יש שם אחד מהם עם כובע צהוב. אתה מעדיף להציל אותו עם כובע צהוב? למה? כי זה לא משנה שהוא עם כובע צהוב, נכון? כן. אם הוא פעם עשה לך טובה, אתה עדיף להציל אותו כי עשה לך פעם טובה? לא. לא? זה לא היה בשיקולים שלך. תשעה אנשים שאתה לא מכיר, אחד מהם אתה מכיר היה חבר שלך פעם. אתה תגיד, טוב, אז מה אם הוא היה חבר שלי פעם? אני לא חושב שנציל אותו, אולי נציל מישהו אחר. נכון. אז לפי מה תחליט באמת? אני לא יודע. מה אתה חושב? אז אפילו לא יהיה שיקול, אפילו לא תגיד, רגע, אבל הוא חבר שלי, הוא עזר לי פעם, הוא פעם עזר לי להחליף פאנצ'ר וזה, כאילו כלום. ככה אתה כפוי טובה אתה. תגיד לך, אני הצלתי אותך, אני הצלתי לך את החיים. בוא נגיד שהוא תרם לך כליה פעם. בוא נגיד שהוא הציל את החיים, למענך. למה? אבל למה? למה? למה אתה מעדיף לעשות טוב לכאלה שעשו לך טוב קודם? איתה בודדנו את זה. כן. זאת אומרת, שאם יש לך אופציה לעזור לאחד מהם, חלק במערכת השיקולים זה מי עשה לי פעם טוב? למה? למה חשוב לך שהוא גם עשה לך פעם טוב? אני הבנתי, אבל למה? למה זה חשוב לך שזה יהיה הדדי? אני דואג רק לעצמי, מה? אני לא יודע. דואג לעוד מישהו. אבל השאלה יותר עמוקה, זה שאתה דואג רק לעצמך, זה ברור. עכשיו, השאלה היא זה למה עושה לך טוב כשאתה עושה טוב לאנשים שעשו לך טוב? למה עושה לך טוב? למה עושה לך יותר טוב כשאתה עושה טוב לאנשים שעשו לך טוב? אני, לא, תראה, הבנתי את זה. לא, אני אשאל שאלה אחרת. לא, זה ברור, זה ברור שהבנו. לא בשביל זה אנחנו מדברים. אבל מה ההבדל בין אדם? השאלה היא אחרת, למה אתה אדם, תקשיב, זה שעושה לך טוב, כשאתה עושה לאחרים טוב, ושכל אחד דואג לעצמו, זה אנחנו יודעים. עכשיו, השאלה היא למה עושה לך יותר טוב לדאוג לאנשים שעשו לך. כן, אני מחובר יותר לרגשות. מה? מחובר יותר לרגשות. של מה? שלי, ולכן אני מחובר יותר ל... אכפת לי יותר מהרגשות שלכם. אבל למה דווקא לזה שעשו לך טוב? כי זה הדדי. אז מה אם זה הדדי? כי אכפת לי יותר מהם. למה אכפת לך מהם יותר? לא אכפת לי, בסדר. כי... למה יש לך במוח מחשבה שאומרת לך, הוא פעם עשה לי טוב, אני רוצה להחזיר לו טובה גם כן, למה? יש לך שאלה יותר מתוחכמת, עכשיו אתה הולך ברחוב, חבר שלך ואישה זקנה יוצאים מהמכולת. שניהם צריכים עזרה. האישה הזקנה עומדת ליפול, החבר שלך אומר, בוא תעזור לי להרים, ואתה רואה את האישה הזקנה עומדת ליפול, למי אתה הולך לעזור? לחבר. לחבר? מי אתה הולך לעזור? זקנה. אבל למה? אבל הוא עשה לך טוב פעם. תדע, רגע, רגע, סליחה, סליחה, סליחה. והזקנה... זה לא הדדי. למה, עזר לך פעם? לא. לא. החבר עזר לך פעם? כן. אז למה אתה תעזור לזקנה ולא לחבר? כי היא צריכה יותר... כי הוא יותר צעיר. אבל מה שחשוב, שיהיה הדדי, לא? לא. מה לא? אמרת שזה חשוב שיהיה... אתה אמרת שאתה עוזר רק אם זה הדדי. הזקנה אף פעם לא עזרה לך, אבל אתה הולך לעזור לה. החבר עזר לך פעם, ואתה מתעלם ממנו. בשביל למען זקנה שאף פעם לא עזר לך, ותכף גם הולכת למות בכלל. מה הסיכוי שהיא תעזור לך? היא לא יודעת מי אתה, היא לא מכירה אותך. זה לא... היא נכה בכלל, היא לא יכולה לעזור לאחרים. אז אמרתי גם שזה עושה לי טוב בשביל שאני עוזר לה באותו רגע. כן, יפה, אז למה? כי עושה לך טוב בעצם הנתינה. כן. אז למה לא כל הזמן הולכת לעזור לזקנים? כי אני... למה זה עושה לך טוב שעזרת לה? אז זה לא קשור להדדי. היא לא עזרה לך אף פעם קודם, נכון? לא. אז למה עושה לך טוב? לעזור לה? כי אני מרגיש שאני בן אדם יותר טוב. מה? כן, אני מרגיש שאני בן אדם יותר טוב. שמת לב? מה? עכשיו... זה מובן... שעוד לא סיימנו. לא, זה רק ההתחלה. עכשיו מתחילים. עכשיו השאלה היא, למה אתה מרגיש שאתה בן אדם יותר טוב? אתה אומר תודה בוזר לזקנים. זאת אומרת, שאתה בכלל אומר לאנשים תודה, בשביל מה? בשביל... שאני מרגיש שאני בן אדם טוב. ולמה זה גורם לך להרגיש שאתה בן אדם טוב כשאתה אומר תודה? כי
להם טוב. בעצם זה שאתה עושה להם טוב? כן. אז לך, תעזור לאנשים. יש לי עניינים שלי. רגע, אתה רוצה להרגיש טוב מזה שאתה בן אדם טוב? לך תעזור לי, תתנדב, כל היום תעזור לאנשים. אז למה דווקא לאלה שעזרו לך קודם? תקשיב, אתה אומר למישהו תודה, זה גורם לך להרגיש טוב שאתה בן אדם טוב. אבל למה דווקא כשהוא עזר לך, אתה מרגיש טוב מזה שעזרת לו בחזרה? אז אמרתי שזה לא תמיד ככה. לא תמיד... אז במה זה תלוי? יכול להרגיש גם טוב מזה שהוא גם לא יתאר. אז למה אתה אומר תודה לאנשים? שהוא ירגיש טוב מזה. בשביל שהוא ירגיש את הערכה. בשביל שירגיש את הערכה. ולמה אתה רוצה שהוא ירגיש את הערכה? כי אם אני אגיד שאני לא אגיד לו תודה, אז הוא ירגיש פחות טוב מזה. ואז מה? למה חשוב לך? כן. אני רוצה להרגיש בן אדם טוב מזה שאני עושה טוב לאחרים. לאחרים שעשו לך טוב קודם? לא תמיד. אוקיי, וזה חשוב לך? אנשים שעשו לך טוב קודם? כאילו זה שיפול עבורך? שכל... כאילו, אתה אמרת, אני רוצה להגיד שאני מנהם טוב, מזה שאני עושה טוב לאחרים, ואם הם עשו לי טוב קודם, אני מרגיש שאני מנהם יותר טוב שאני עושה להם טוב. לא, אז אני מרגיש... לא, בסדר, אבל... למה חלק מהשיקולים שלך זה האם הוא עשה לי טוב בעבר? למה זה חלק מהשיקולים? למה יש לך במערכת השיקולים את השיקול שאומר, רגע, אבל הוא עשה לי טוב בעבר? כי זה... אוקיי, כי זה גורם לי... כי אני מבין שהוא בן אדם טוב, אז אני... זה היה אחד. אוקיי. סתם, אני אספר לך אחר כך. כי עושה לי יותר טוב להגיד... היה אחד שרצה להציל מישהו. הוא לא יודע שאם הצילו מישהו, התביתו עליו. באמת. היה אחד שרצה לעשות טוב לאחרים. אמר, ראה מישהו שמתעללים בו. אמר, תשחררו אותו, תשחררו אותו. מה שהוא לא ידע, שאם ישחררו אותו, יתפסו אותו בכלל. כן. אתה מבין, אז בעצם הוא רצה לעשות טוב לאחרים, בעצם הוא דפק את עצמו. בסדר, זה גם שיקול. זה לא... הוא שלח לי הודעה שאני אשחרר אותך. מה, שהוא לא יודע שאני אשחרר אותך, אני אפול עליו. נעשה, עזוב אותו מה... הבנו ש... לא משנה. הלאה, תמשיך. אוקיי, בסדר. אני אשאל שאלה כזאת, למה עושה לך יותר טוב מול עצמך, כשאתה עושה טוב לאנשים שעשו לך טוב קודם? כי אני חושב שהם אנשים טובים, לכן... עושה לי טוב לעשות את זה. אז הבנתי, אבל מבחינתך אנשים טובים זה אלה שעושים לך טוב. לא, זה חשיבה מעניינת. לפי מה אתה מחליט מי טוב ומי רע לפי מי שטוב לך? כי אם בן אדם שעבר ולא עזר לי, ובן אדם עבר וכן עזר לי, אז הוא בן אדם... אולי הוא שלא עזר לך, לא יכל לעזור לך. סבבה, אבל... הוא היה עיוור, אז מה, זה הופך אותו לבן אדם רע שהוא לא יכל לעזור לך? לא. אבל אתה אמרת, כי טוב לי, מי שעזר לך. יש אנשים שיותר מתחשבים בנשים אחרים. ולמה עושה לך טוב לעזור לאנשים טובים? דרך אגב, אם הזקנה צריכה עזרה, והיא לא בכך טובה, והחבר שלך עזר לך פעם, הוא טוב. אם אני בטוח שהיא לא טובה, אז אני... אתה לא בטוח שהיא לא טובה, אתה לא יודע. אבל הוא, אתה בטוח שהוא טוב, כי הוא עזר לך. כן, אבל אני עדיין אעזור לה, כי היא צריכה יותר עזרה. אז מה, אבל הוא בן אדם טוב. היא ספק טובה, ספק לא טובה, הוא בטוח טוב, נכון? נכון. אז מה עדיף? עדיף לא לעשות טוב. לא, עדיף לא לפגוע בי, הוא לא אדם טוב שצריך עזרה. אבל אתה לא יודע אם הוא בן אדם טוב או לא. עדיף לא לקחת את הצ'אנס הזה. עדיף לא לקחת, כי הוא יכול להיות שהוא כן בן אדם טוב. נכון, אבל הוא בטוח בן אדם טוב החשב שלך. אז תעזור לו, למה אתה עוזר לזקנה? כי היא צריכה יותר עזרה. אז מה? אבל היא ספק טוב, הוא בטוח טוב. כן, אם היא טובה והיא צריכה עזרה ואני לא אעזור לה, אני לא ארגיש טוב עם עצמי. למה? רגע, ולא אכפת לך לא להרגיש טוב עם עצמך מזה שאתה לא עוזר לחבר שלך? לא, אני יכול להסתדר. גם היא יכולה להסתדר. היא תסתדר. נכון. נו, אז למה לעזור לה ולא לא? כי היא צריכה יותר עזור. אז מה? אבל הוא בטוח בן אדם טוב. היא אולי בן אדם טוב. אתה אמרת שאתה מעדיף לעזור לאנשים טובים, שזה אנשים שעזרו לך פעם. אז השיקול הוא יותר לעזור לאנשים יותר טובים. ולא... ומה נקרא טובים? כאלה שעזרו לך פעם. לא,
אמרו את זה קודם, שטוב, זה מי שעזר לך. לא, אנשים שמתחשבים באנשים אחרים. והזקנה היא מתחשבת באנשים אחרים? אני מניח שכן. זאת אומרת, אם היא זקנה, בטוח שהיא מתחשבת באנשים אחרים. לא, לא קשור, לא קשור. אני מניח ש... החבר שלך בטוח מתחשב באנשים אחרים, כי הוא עזר לך. הזקנה הזאת, לך תדע מה עובר עליה. יכול להיות שהיא פושעת בכלל. יכול להיות שהיא פושעת נמלטת. יפה, אבל אתה תעדיף לעזור לה ולא לחבר שלך שהוא בטוח יותר בנאדם. אני יודע שאני מעדיף... כן, אני מעדיף, השיקולים הוא של, אוקיי. מה אוקיי? אז יש פה שתי שיקולים, או שבן אדם יותר טוב, או שמישהו צריך יותר עזרה, אבל... מה אכפת לך? אה? מה אכפת לך עכשיו? אוקיי, אז בוא נחזור לשיקול של הבן אדם הטוב. אוקיי. למה עושה לך טוב לעזור לאנשים שאתה חושב שהם טובים? כי אם הם מתחשבים באנשים אחרים, אז אני אתחשב ב... נכון, למה? למה? כי אם... כי אם הוא מתחשב באנשים אחרים... אני יכול לרמוז לו את התשובה, אני לא לרמוז לו אותה. אני יודע, אני יודע. לא, אני אומר לך מלאר. אני אגיד לך מה אני מרגיש, מה אני מרגיש, מה אני מרגיש. אוקיי, אל תמאס. אוקיי, מה אתה אומר? אוקיי, מה שאמרתי זה ש... גם לך אני נתתי רמז, על התחלה נתתי לך רמז. די, אני גם מראש שאלתי אותך, איך ניגשים לך לשאלה הזאת, על מנת לקרב אותך לתשובה, שתיתן לי את התשובה. נו, כן, תמשיך. יש אנשים, אם בן אדם מתחשב באנשים אחרים, אז יש לי רצון להתחשב גם בו. למה? למה? למה אתה מעדיף כאלה שהם טובים ומתחשבים באחרים, למה אתה מעדיף לעזור להם, למה? כי הם יותר... למה אתה מפלוא אותם לטובה? אוקיי, כי הם יותר רגישים. מה? כי הם יותר רגישים. מי שרגיש יותר לצרכים של אחרים, אתה מעדיף לעזור לה. כן. למה? כי הם יותר עוזרים. תגיד, כי אם הם יותר רגישים, גם יותר עוזרים. תגיד, כי הם יותר עוזרים. כן. ולמה חשוב לך, למה עושה לך יותר טוב לעזור אנשים שיותר עוזרים? אוקיי. כי הם יותר רגישים. אוקיי. הם עוזרים, אז הם רגישים. לא, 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 פשוט מה? פשוט. התשובה פשוטה. כן. אתה עושה לאנשים הרגישים כי הם עוזרים, אתה עושה לאנשים שעוזרים כי הם רגישים. לא. נו, אז מה ההסבר? ההסבר הוא שיש אנשים שצריכים, אוקיי, כל אחד... ההסבר הוא שיש אנשים שחשוב להם הקשר עם אנשים אחרים. אוקיי, ולמה לך חשוב לעזור להם? אם בן אדם חשוב לו הקשר עם אנשים אחרים, כן. אז לי... יש סיכוי גדול יותר שפעם בא רוצה לעזור לך, לכן אתה משלם לו, אתה משלם אינטרס. לא, אז אני מזדהה איתו, כי אני דומה לו. ואז? אבל למה אמרת לו תודה? לא הבנתי. כי אני מזדהה איתו עם ההרגשה שלו. ואז מה אתה מרגיש? אם הוא דומה לי, אז אני רוצה להזדהות איתו יותר. למה? כאילו, אבל עדיין, למה אמרת לו תודה? אתה מזדהה איתו ומה? אני מזדהה יותר עם אנשים שדומים לי. אוקיי. אני עוזר יותר לאנשים שדומים לי. למה? כי אני מזדהה עם הרצונות שלהם ועם הצרכים שלהם. ולכן אתה תעזור יותר לזקנה מאשר לחבר שלך. כי הזקנה לא דומה לך. לא, לא, כי היא צריכה את עזרה. אני מזדהה עם אנשים שצריכים עזרה. מה פשוט, כאילו, מה המסובב? עוד פעם, אני אשאל אותך, בינם שאמר לך, עזר לך? כן. למה אתה אומר לו תודה? בוא נתחיל מההתחלה, מישהו עזר לך? מההתחלה... הלכת ברחוב, נפלת. מישהו עזר לך לקום. אתה אומר לו תודה? כן. למה? בשביל שיעריך את זה שאמרתי לו תודה. שהוא יעריך את זה? למה חשוב לך שהוא יעריך את זה? כי אם לא, אז אם תיפול אותו, הוא לעזור לך. לא. אוקיי, אז למה? כי אם הוא מרגיש טוב מזה ש... למה אתה רוצה שיהיה טוב? זה עושה לך טוב. כן. אבל למה זה עושה לך טוב שטוב, לא? כי אני מזדהה איתו רגשית, ואני רוצה ש... בגלל שאני רוצה שיהיה לי טוב, אז אני כאילו מדמה אותו אליי, ואז אני רוצה לעשות אותו לא. כי אתה אוהב אותו יותר. כי הוא דומה לי יותר. אז בוא נבין עוד פעם, מה אתה אומר? עכשיו מישהו עזר לך. נגיד הלכת לאיזה חנות. כן.
שאלת את אחד הבוחרים, שאלת את אחד הבוחרים, נגיד, איפה או זה וזה, מה לך שם, במדף שם, אתה אומר לו תודה, למה? כי אתה מזדהה איתו. כן, ואז? לא, אני חושב שהוא יותר דומה לי. אני רוצה שהוא ירגיש את ה... אבל איך הוא יותר דומה לך? למה? אתה בזה שהוא עזר לך, זה הופך אותו לדומה לך? כן. בעצם שהוא עזר לך, הוא דומה לך? כן. כי אם הוא עוזר לי, וגם לי יש צורך לעזור לכם. אני מסכים איתך, אוקיי, אתם דומים בדבר אחד, אבל יש הרבה פרמטרים שאתם לא דומים. לא, אנחנו דומים בזה שבשתנו יש רצון לעזור. חוץ מזה, אם אתה מזדהה איתו רגשית, אז למה שלא תשאיר אותי 100 שקל? אני, כאילו, אמרתי לך, תנאי ש... יש שתי בעיות פה. מה הבעיה? תנאי ראשון יש לי בעיות. תקשיב, אם נגיד יש לך נגיד בת זוג, דוגמה. אתה מזדהה איתה רגשית, נכון? אם אתה עושה לה טוב, טוב לך, נכון? כן. יפה. עכשיו מישהו בחנות עזר לך, אתה מזדהה איתה רגשית? כן. אז יאללה, תעזור לו, כמו שהיא תעזור לחברה שלך. אותו דבר, תעזור, תגיד לה, בוא, אני אעזור לך מה שאתה צריך. עזרת לי, תודה, מודה לך, אני אעזור לך. כן, אבל יש אנשים שצריכים יותר לזה, אני... ואם אין לך משימות כרגע לביצוע? אתה אומר, תראה, אני לא יכול לעזור לך, כי יש לי עכשיו אנשים שמחכים. מה, אתה סופרמן? יש לך רשימה של אנשים להציל? דבר ראשון, אני מתעסק בדברים שאני... עכשיו הלכת בחנות. כן. מישהו שאלת מישהו איפה, זה וזה אמר לך שם. כן. אמרת לו תודה. כן. למה? כי הזדהית איתו רגשית, כי התחלת לאהוב אותו, כי הוא עזר לך? לא, כי זה דבר פשוט לעזות, ואני אומר לו תודה. אני יודע שזה מאוד פשוט, הרי איך שנולדת, שר התחלת להגיד לאנשים תודה. כן, אני יודע, כן, אני יודע. הרי אמא שלך הרי לא אמר לך תגיד תודה, נכון? הרי אתה אינסטינקטיבית אמרת תודה. הרי איך שנולדת, שר התחלת להגיד בבקשה, תודה, סליחה, הרי זה לא לימדו אותך בכלל, אתה נולדת, שר התחלת להגיד תודה, סליחה, בבקשה, נכון? לא, אבל שנולדת, שנולדת היית רגיל להגיד תודה, או אמרו לך, תגיד תודה. לא קשור לזה, למדתי את זה באופן עצמי. אוקיי, אבל כשנולדת... כן, לא אמרתי את זה. למה לא? ילד שנולד אומר תודה? לא. אומר סליחה? אומר בבקשה? לא. מלך אומר תודה? תלוי. מלך אומר בבקשה? למה לא? מלך. מה בבקשה? מי אתה שהוא יבקש ממך? תגיד תודה שהוא ביקש ממך בכלל. אתה לא איזה מלך זה. טוב, טוב, מלך מלך, לא מלך עם רגשות אשם. מלך שאומר, אני מלך. מלך שהוא מזדהה עם ה... מלך שהוא מרגיש מלך. אני מרגיש מלך. מה הבעיה עם זה? אוקיי, מלך שהוא מרגיש הוא מלך מלכי המלכים. אוקיי. אוקיי. אומר תודה? למי להגיד תודה? הוא עשה לך טובה שהוא ביקש ממך בכלל. תקשיב, תודה זה כאילו חולשה. בבקשה זה חולשה, סליחה זה חולשה, אתה מסכים איתי? כן. יפה, ילד אינסטינקטיבית רוצה משהו, מה אומר? תביא לי. אין בבקשה. איך מלך רוצה משהו, מה אומר? תביא לי. ילד בטעות נכנס בך, אומר סליחה? לא, מלך בטעות נכנס בך, אומר סליחה? לא, בעיה שלך, לא שלו. תודה. מלך, ילד קטן, אתה נותן לו משהו, אומר לך תודה? מה פתאום אומרי תודה? אתה צריך להגיד לו תודה שנתת לו בכלל מבחינתו. אתה לא מספיק טוב שלא נתת לו עוד יותר. אוקיי. זאת אומרת שטבעית, אתה לא רגיל לומר תודה, סליחה, בבקשה. זאת אומרת, הרגילו אותך להגיד תודה. כן, אבל אני מניח שהילד אין לו רגשות של... היית כי הוא אמר, זה פשוט, כן, מה זה? פשוט, הוא אומר תודה, אבל אם זה כל כך פשוט, למה לא חשבת לזה שנולדת? כי כשנולדתי, עדיין... לא, ידעת שזה כל כך פשוט. לא, כי... היה כל כך פשוט שהיית צריך לזמון את זה. לא, נכון. אז זה לא היה פשוט. כן, כשנולדתי, לא היה לי רגשות של... שאני צריך משהו מאחרים. אוקיי, מובים. לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון. רגע, אתה בעצם אומר שאתה אומר תודה בשביל שאתה צריך דברים אחרים? כשזה לא נראה לי מובן מאליו. אלא זה נראה לי מובן מאליו. אבל לי זה לא נראה מובן מאליו. מה? זה שנותנים לי משהו, זה נראה לי מובן מאליו. אז מה, אבל למה אתה נות... גם ילד לא ברור לו שזה מובן מאליו, הוא לא אומר תודה. למה? למה אתה אומר תודה? אז מה אם זה לא מובן מאליו? אז מה? למה זה שזה לא מובן מאליו, זה גורם לך להגיד תודה? ראית שגם לא מובן מאליו? היית נפל...